בנות יקרות, שלום לכולן, מדברת רונית שיינפלד. אני רוצה לפנות לכל אחת ואחת מכן שעידה ורואה את כל מה שקורה היום בעולם ומבינה שהגאולה התחילה. כמה דיברו עם היהודים שנמצאים באוקראינה וביקשו מהם לברוח, ביקשו מהם להימלט, לנוס על נפשם כל עוד זה אפשרי. ביקשו והתחננו, ואותו דבר גם היה לפני השואה הארורה. ביקשו מהם פשוט תברחו, תברחו, תברחו. לצערנו הרב, לא כולם ברחו, לא כולם הספיקו לברוח, והיום יש יהודים שהם עקורים והם נודדים ממקום למקום. כל התהליך של הגאולה כבר התחיל, והקדוש ברוך הוא באמת רוצה להחזיר את שכינתו לציון, ואומרים לנו חכמים שכל מי שישאר, כל מי שישרוד את כל התקופה הקשה הזאת, קדוש יאמר לו. מי שישמור על הקדושה, על קדושת המחנה, קדוש יאמר לו. יש לנו הזדמנות עכשיו, לפני שהקדוש ברוך הוא מביא לנו את המשיח, לפני שהקדוש ברוך הוא עושה סדר חדש בעולם, יש לנו הזדמנות לברוח היום מהיצר הרע, לברוח מהפריצות, לברוח מהכפירה, לברוח מכל דבר שהוא קרוב לתרבות של הגויים. אנחנו צריכות לברוח לקדוש ברוך הוא, זה הזמן שלנו להתלבש. אני ממש מתחננת לכל אחת ואחת מכן, אל תגידו שלא אמרו לכן. אל תגידו שלא אמרו לכן, בנות יקרות, זה הזמן לקבל על עצמנו צניעות גמורה, כמו שאבא רוצה, מטפחת צנועה, שרבולים ארוכים, צווארון סגור, חציות ארוכות ורחבות, זה הזמן, גרביים, בת ישראל יקרה, זה הזמן שלך לחזור לאבא שבשמיים, שלא יקרה מצב שאחר כך אנחנו נגיד ואחר כך אנחנו נאמר שלא ידענו ולא שמענו ולא ראינו, עינינו הרואות. כשהקורונה התחילה בסין זה היה לנו מאוד מאוד רחוק, אבל זה הגיע לארץ מהר מאוד. אנחנו עכשיו רואות מה שקורה בחוץ לארץ, ותדעו לכם, חס ושלום, זה יכול להגיע אלינו לכאן. זה רק ההתחלה וזה לא הולך להיות פשוט, זה צירי לידה שהולכים להיות קשים ולא נעימים לאף אחד מאיתנו. אמרו שהיהודים בגולה בסוף יצטרכו לעזוב חסרי כל, להשאיר את כל הרכוש שלהם, הכל מאחור ופשוט לברוח, וזה מה שקורה היום. אז בואו נאמין לתורה הקדושה שאומרת לנו ששני שליש מהעולם עומד להיחרב. בואו נאמין לאבא שבשמיים שאומר לנו קדוש יאמר לו למי שישאר. למה הקשנות הזאת? למה אנחנו עדיין לא רצים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא מתעטפות, ואנחנו לא שמות על עצמנו עוד כיסוי, עוד הידור, עוד חומרה בצניעות, כי זה מה שישמור, זה חומת ההגנה שלנו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תראי אותי, תקחי מוסר, תראי מה אני עושה בעולם ותקחי מוסר לעצמך, תביני שאני כבר רוצה לגאול את עם ישראל, ומי שיישר קו עם רצונו של הקדוש ברוך הוא בחסדי השם יתברך יגאל וינצל. אבל מי שלא, בנות יקרות, אני לא רוצה לחשוב חס ושלום, מתחננים אליכם, בוכים, צדיקים, עושים הכל למתק את הדינים, אבל הרכבת כבר עזבה את הרציף. עכשיו זה הזמן, אני ממש מתחננת מעומק הלב, אני מבקשת מכן, בנות, נעלי עקב תיפטרו מהם, מכל מה שבולט, מכל מה שמושך עין, כל הבובויים הגבוהים, כל הצבעים, הצהוב, החרדל, האדום, הוורוד, הזועק, כל הדברים האלה הם זרים לשם, זה לא רצונו של מקום, בת ישראל היא נסתרת, בת ישראל היא צנועה, היא בתוך ירקתי הבית, היא לא יכולה להיות בחוץ עם כל הפריצות ולהתאים את עצמה לחוב ולהיות מודרנית.
במילה מודרנית יש את המילה מורד, זה למרוד בשם, אין מציאות, התורה שלנו היא לא מודרנית, התורה שלנו היא תורת חיים. תזכרו שהשם אמר לנו, אתם הדבקים בשם, אלוקיכם חיים כולכם היום. אם אנחנו רוצים חיים, אם אנחנו רוצים להישאר בחיים, צריכים להיות דבקים ברצון של אבא שבשמיים. דבקות בקדוש ברוך הוא, הנותר בציון קדוש יאמר לו, בנות, תברחו, עכשיו אני אומרת לכם, פשוט תברחו על נפשכן, פשוט תברחו מהדין, תברחו אל אבא שבשמיים. נזכה כולנו להיגאל במהרה בימינו מתוך רחמים גמורים על כל עם ישראל, אמן, כן יהי רצון.